שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי. היום אנחנו נעשה ניסוי בכביש מאוד מאוד שונה. אנחנו מגיעים הגענו למהמורה, הרכב לא העט, אנחנו בכביש שונה לגמרי. הנה שלט עצור משלושת הכיוונים, שפשוט הרכב צריך להחליט מי הולך ראשון לאן. נעשה סרטון קצר הפעם, זו שכונה אחרת לגמרי. הגענו למהמורה בדרך, והפעם הרכב העט. אני מכיר את הכביש הזה, אני לא נוסע פה כמעט בכלל, אבל היום במיוחד עשיתי לכם את הסרטון הזה. יש לנו נסיעה של בערך 18 דקות, אנחנו נעשה סרטון של 5 דקות, כי הנה, עכשיו הוא רואה שיש השתלבות בצד שמאל, והרכב העט. אז אנחנו תכף נגיע להשתלבות בכביש קצת יותר מהיר וקצת יותר מאתגר, הייתי אומר. מהיר ומאתגר. סורי, הבדת. ותכף נגיע לעיכול ימני, ואז אנחנו צריכים לחצות איזשהו כביש הייווי, לא הייווי, אבל מהיר. אז כלומר, זה מאתגר. מה שאני מנסה להסביר, שזה פשוט מאוד מאוד מאתגר. וזה מה שאנחנו רוצים לראות. איך הרכב מגיב לאתגרים. אוקיי? הנה, אין שוליים, יש פשוט תעלה בצד השני. והרכב מיד תיקן את עצמו. זה מה שאני מחפש, זה מה שאני תמיד רוצה לראות בכל הנושא של ה-FSD. הנה, אנחנו מגיעים להעט הזה. זה ממש ממש מאתגר, אבל אני אתן לו לעשות great. Oh my god, זה ממש היה מאוד מאוד יפה מה שהוא עשה. עכשיו אנחנו נשתלב שמאלה, יש לנו פה להקה של אווזים, פשוט מסתובבים להם באופן חופשי, ואנחנו מגיעים לצומת הזו, והוא החליט להיות מאחורי הרכב הזה. הוא לא היה בטוח לרגע, אבל הוא החליט להישאר מאחורי הרכב הזה. מה שאתם רואים, שאנחנו צריכים להמשיך ישר, והרכב שלפנינו פונה שמאלה, ואתם יכולים לראות את הווינקר. הנה כאן, אתם יכולים לראות את הווינקר, הוא מזהה אותו לעיתים. ברגע שהוא יוריד את הרגל מהברקס, אז הוא רואה אותו, הוא מבין שהרכב שמלפנינו הולך לפנות שמאלה. הולך לפנות שמאלה. זה היופי בעדכון הזה, בעדכון האחרון של ה-FSD, שהוא מבין מה הרכב, לפחות הרכב שלפנינו הולך לעשות. אוקיי? רכב שבא ממול, זה עדיין, הוא משתפר בצורה יוצאת מן הכלל. הנה, אתם רואים את הווינקר, ראית? ברגע שהוריד את הרגל מהברקס, היה אפשר לראות את הווינקר. אז הנה, אנחנו נשתלב בכביש הזה. אוקיי. והרכב פשוט ימשיך ישר. אז זה מה שלמעשה רציתי להראות לכם בסרטון הקצר הזה. איך ההחלטות של הטסלה. טסלה, איך היא מחליטה לעשות מה שצריכה לעשות. כלומר, היא לא 100% עדיין, אבסולוטלי, אבל השיפור וההתקדמות לעבר האוטונומיה הוא פשוט יוצא מן הכלל. אוקיי, חבר'ה, ניפגש שוב בקרוב.